השבוע בסדר חברתי. פלישות ליליות, מציאות מטרידה בנבי סלח. First they want to search the house and they told me that I have to wake up all the children. סרבני 2012, מהומה מחוץ לבקום. זה משהו מאוד קשה לעשות לבד, והתמיכה של כל החברים שלנו זה מה שמאפשר את זה בסופו של דבר. עדיק מתייבשת, אפליית מים בגדה. אם אני צריך להיכנס לשירותים פעמיים או שלושה ביום, זה עושה לי כבר נזק. המקולות נגד רשתות המזון, המאבק ממשיך. החוק הוא לא שווה, החוק הוא צחוק ובית המשפט בדיחה. האומנם רק עשב שוטה? על הסיקור התקשורתי של מקרה סגן אלוף אייזנר. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. איך הייתם מרגישים אם חיילים רעולי פנים היו פולשים לבתיכם באמצע הלילה, מאירים את ילדיכם, מחטטים בחדר השינה שלכם, ולאחר שעה עוזבים מבלי להסביר או להאשים אתכם בדבר? עבור תושבי הכפר הפלסטיני נבי סלח, הסמוך לרמלה, הפשיטות הליליות הפכו בחודשים האחרונים לשגרה. They came around 1 in the morning and they were 4 soldiers covering their faces, of course. First they want to search the house and they told me that I have to wake up all the children. תעיר את הילדה. אה? קדימה, תעיר אותה. תוציא אותה החוצה. What? Why you want? You Bring saw her. You Bring saw her. You saw her and she's sleeping. She is 5 years old. Bring what her. Do you want from I her? I don't ask you. What? I don't ask you. You ask me. You want that I wake her? You can wake her. You can wake her. You can wake her. During the last month, for the whole month, they go to different 2 or 3 houses every night. Just searching, waking up children, women, for nothing. They stay for half an hour or 1 hour, then they just leave. דובר צהל הסביר לטלוויזיה החברתית שביצוע הפעילות המבצעית דווקא בשעות הלילה נועד כדי למנוע פגיעה בלתי רצויה באזרחים ובמרקם חייהם. האומנם? And they said it many times that if you don't stop your protest, we will come every night, we will search your houses, we will do whatever it takes to stop it. עדיין עם הכיבוש, אך מצידו השני של המתרס, בצד הישראלי, האמור להשתתף בפעולות דיכוי כלפי העם הפלסטיני, כדוגמת אלו שראינו עכשיו. אלון גורמן, תושב תל אביב, ונועם גור, תושבת נהריה, הגיעו ביום הגיוס לבקום והכריזו כי יסרבו להתגייס לצבא. במקום התארגנה הפגנת תמיכה, ואליה הצטרפו גם מפגינים נגד סרבנות. יש שני סרבנים שעקרונית זה יום הגיוס שלהם, והם הולכים להיכנס עכשיו לבקום ולסרב, וכל האנשים כאן באים לתמוך בהם על ההחלטה שלהם לסרב לשרת במדיניות של כיבוש שאותה ממשלת ישראל מקיימת כבר 60 שנה. אתמול זה כבר היה קצת מלחץ, לא ידעתי כל כך איך כל ייראה עם ההפגנה ואם יהיה בלגן, זה היה קצת מלחיץ. זה משהו מאוד קשה לעשות לבד, והתמיכה של כל החברים שלנו זה מה שמאפשר את זה בסופו של דבר. לנו היה חשוב לבוא ולעשות הפגנת נגד, כי סרבנות זה כמובן שלא יודע, זה מה שיכול לפורר את המדינה. הדבר הזה הוא מסוכן לחברה, זה לא פתרון לשום דבר, זה סתם צדקנות שאין לה תפיסה במציאות. זמן קצר לאחר כניסתו בשערי הבקום, עדכן אותנו אלון כי הוא נשלח לקבן ושוחרר מהצבא. כנראה שזו הדרך הנוחה ביותר למערכת להתמודד עם סרבנים שמתריסים נגד הכיבוש. ועדיין, תופעת הסרבנות נדירה בקרב בני נוער יוצאי מערכת החינוך הישראלית. התוצר של מערכת החינוך של שנה שעברה היה עשרות אלפי תלמידים אומרי כן, ולמיטב ידיעתי 3 תלמידים אומרי לא. זאת אומרת, בסופו של דבר זה מערכת מחברתת שהופכת אותם ופוליטית בונה אותם כמשתפי פעולה. סדרת הרצאות בנושא שאלת הסמכות, הציות והסירוב ניתנת לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. הקיץ בפתח, החמסין כבר כאן, והממטרות פועלות במלוא המרץ. אך יש כאלו, לא כל כך רחוק מכאן, שעבורם העונה היבשה משמעותה מחסור יומיומי במים. עדיק מתייבשת, הכתבה המרכזית. במרחק חצי שעת נסיעה מהמזרקות של תל אביב,
ו-300 מטר מהתנחלויות פורחות, קהילות פלסטיניות כפריות נאלצות לחסוך כל טיפת מים. הגישה שלהן אל מקורות המים הטבעיים מוגבלת על ידי ישראל, כך שמקור המים העיקרי העומד לרשותן הוא ההקצאה של מקורות, חברת המים הלאומית. כל בן אדם כמעט 23 ליטר ביום. 23 ליטר זה כאילו, אם אני צריך להיכנס לשירותים פעמיים או שלושה ביום, זה עושה לי כבר נזק. כאילו אם יש לי שלשול, אני בבעיה רצינית. שאני בוטח את המים, אני בוטח אותה ככה. על פי ה-WHO, ארגון הבריאות של האום, כמות המים המינימלית הנדרשת עבור כל אדם היא 100 ליטר ליום. בישראל, ממוצע צריכת המים היומית לאדם עומד על 242 ליטר, פי 10 ממה שמוקצה לתושבי הכפר עדיק. כאילו שעומדים ושנתקלח, אני ממלא כאילו את הדלי הזה במים החמים, ושם אותו פה על ידי, ואני יושב פה, ואני מתחיל להוציא ולשפוך על עצמי. המים שאנחנו מעבירים להם פרופורציונליים לכמות האוכלוסייה. אין להם מחסור אמיתי במים. יש להם ניהול כושל של משק המים. בישראל האזרחים משלמים עבור צנרת, עבור השבת מים, עבור ביוב. אנחנו מצפים מן הרשות הפלסטינאית שתנקוט בצעדים האלה כלפי אזרחיה. הפלסטינים דוחים את הטענות על ניהול כושל ומסבירים שישראל סירסה על פני שנים את יכולתה של הרשות הפלסטינית למשול ולנהל משק מים עצמאי. If you want to do good planning, you have to be free. The government, in any country, to do good planning, they have to be independent. They have to be free. Suppose we don't have incubation, and I wish that will be soon, we can easily dig wells and distribute the water where it is needed. But now we cannot dig wells wherever we want. בארות רבים אשר שימשו קהילות פלסטיניות לפני 1967 נסגרו על ידי המנהל האזרחי ועל ידי כוחות הביטחון. לפני 60 שנה באו אנשים וחפרו את זה. כשיצא מים בא כיבוש וסגר לנו ואמר לנו אסור לכם להשתמש בזה. בתוך הכפר שלנו, באמצע הכפר שלנו, אסור לנו להשתמש. ואמרו, מישהו יתקרב לשם, אז נשים אותו בצוהר. אחת הבעיות שיש לנו עם הפלסטינאים, שהם עושים קידוחים פיראטיים, על ידי זה הם גורמים לשאיבת יתר של המים, שאיבת יתר גורמת להמלחת האקוויפר, והדבר הזה פוגע ביהודים ובפלסטינאים כאחד, כי למעשה למים אין גבולות, ו... הפגיעה היא במים של כולם. כל ניסיון של הפלסטינים לפתח מקור מים חייב ללכת דרך ועדת המים המשותפת, שהוקמה מכוח הסכמי הביניים ב-1995, שבא לישראל לזכות וטו. וישראל מגבילה את הפלסטינים בכל האפשרויות לפתח מקורות מים, וגורמת להם לחיות במצב של כמעט משבר תמידי של מצוקת מים באזורים גדולים של הגדה המערבית. תקביר! מצוקת המים ועול הכיבוש הניעו גם את תושבי הדיק לצאת ולהפגין. בינתיים, אשרף נערך לעוד קיץ יבש, עם מכסת מים שעבור כל אחד מאיתנו היא בלתי נתפסת. הדיק הוא כפר אחד מיני רבים בגדה המערבית, אשר סובלים ממצוקת מים. מעט לפני פרסום הכתבה יצר חסן, מנהל מחלקת המים באדיק, בעזרת ארגון מחסום וואץ', קשר ישיר עם חברת מקורות, והובטח לו שהקצאות המים לכפר יגדלו. נמשיך לעקוב ולבדוק האם ההבטחה תמומש. ולנושא חברתי אחר, מאבק בעלי המקולות שרווחיהם ממשיכים להצטמצם משנה לשנה. לפי מדד נילסן, הבודק את הרגלי הצריכה, חלה ירידה של יותר מ-7% בהיקף המחירות של המקולות. בעלי המקולות בתל אביב מאשימים את העירייה ביצירת סביבה לא תחרותית ולא הוגנת המשחקת לידיהן של הרשתות הגדולות. זה אונס לאור היום. של עסקים על ידי העסקים הגדולים שעוברים על החוק, למה? כי הם יכולים לשלם את הכסף של הכנסות. עסק כמו EPM, טבעם, למשל, בסופרבאבא, מקבל 1,000 כנסות ולא נרתס. בעלי מקולות נאלצים לסגור בשבת מחשש לספיגת כנסות מעיריית תל אביב, בעוד הרשתות יכולות להרשות לעצמן לספוג את הכנסות ולפתוח את סניפיהן ביום המנוחה.
לטענת בעלי המקולות, אילוץ זה יוצר פגיעה אנושה בפרנסתם ואי שוויון. יש לך כסף בכיס, לפרוק. בית המשפט המחוזי דחה את תביעתם נגד עיריית תל אביב לאכיפה שוויונית של חוק המנוחה. בית המשפט המחוזי בתל אביב דחה את העתירה שהגשנו, ואנחנו מצאים כרגע בהליך של עירור בבית המשפט העליון. שם כבר קיבלנו סימפתיה רבה מאוד שלא קיבלנו בבית המשפט המחוזי. לטענת בעלי המקולות, קיימות חלופות שיאפשרו אכיפה שוויונית לחוק מבלי לפגוע בחופש הקנייה של הצרכנים. ולפני סיום, התיעוד האקראי בו צולם סגן אלוף שלום אייזנר מכה אזרחים עורר סערה ציבורית. התקשורת שפתחה את המהדורות עם התיעוד הסנסציוני מהרה תוך זמן קצר לתת במה לנציגי השלטון שהסבירו כי מדובר בעשב שוטה, תפוח רקוב ובכך מתגו את האירוע כמקרה חריג. מדוע התקשורת עושה זאת כאשר מקרה אלימות מצד כוחות הביטחון כלפי מפגינים בשטחים הם דבר שבשגרה? מהתיעוד עולה כי הקצינים הנוספים שהיו במקום לא מנעו מסגן אלוף אייזנר להמשיך ולהקות את הפעילות והפעילים. האם גם אותם קצינים הם עשבים שוטים? עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בתוכנית הבאה.